אקו ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. האמת ככה התייעצתי עם אריק רגע לפני השיעור, מה הנושא הכי מתאים? גם למקום שאנחנו נמצאים בו, גם מול האנשים שאנחנו נמצאים, וגם בכלל הלך רוח של מה שקורה היום בחוץ. את השיעור הזה אני כתבתי, לא תאמינו, אבל לפני שנתיים וחצי. כשכתבתי את השיעור הזה, הבחור שמצלם אותנו כאן היום, אלישע, הוא היה בתוך השנה של שנת האבל של אמא שלו. ולמדנו את השיעור הזה לעילוי נשמתה, שמחה בת רובידה, ובאמת הרמנו פה מקובייה אחת קטנה בשער מדהים מתוך ספר אחד החשובים בעם ישראל, נקרא ראשית חוכמה של רבי אליהו דוידש. למדנו קובייה שמתוך שער העירה, מתוך חלק פרק העירה, למדנו קובייה עם מושגים אדירים. אני אומר לכם שזה שיעור שדרשתי אותו פעמיים בנושא, לא כמו שנדרוש אותו היום. היום אני אדרוש אותו מהמקום היותר מעודכן. זאת אומרת, אני חושב שעברו כמעט 3 שנים, 2.5 שנים, אבל השתדרגנו. כשאני אומר השתדרגנו, לדעתי נהיינו הרבה יותר משוגעים. לצערי נהיינו הרבה יותר אכזריים. אבל לשמחתי, אנחנו גם היום פתוחים, ולפעמים גם אין הרבה ברירה לשמוע. לצערי, הקדוש ברוך הוא שעושה משהו, אנחנו לא מבינים את זה תמיד למה הוא עושה. אבל תמיד יש בזה סיבה שלא תמיד אתה מבין את הסיבה למה. היום אתה רואה הרבה צרות. צרות שלא היו לפני. נכון, צריך להגביר את מעלת השמחה. נכון, חייב להגביר את מעלת האמונה. נכון, חייבים להתחזק בביטחון. אבל השיעור הזה הוא דווקא לאלה שמשתמשים במה שהשם עשה בעולם ונתן בעולם לרעה. השיעור הזה שיעור מיוחד. אני אומר לכם, אם אתם מכירים אנשים שאתם אוהבים אותם, או שאתם יודעים שמה שהקדוש ברוך הוא נתן להם, הם משתמשים בו לרעה, שלחו להם את השיעור ואני מבטיח לכם שזה יצא להם לטובה. בסדר? אומר הראשית חוכמה רבי אליהו דוידש, כותב בשער העירה, בספר המתוק ראשית חוכמה, כותב, אוי למי שהעולם מטה בו, והשעה משחקת לו, ושסנגרו הופך קטגורו. אומר רבי אליהו דוידש, תלמידו של הרמ"ק, רבי משה קורדוורו בעל התומר דבורה, הוא כותב עם רוח הקודש וביראה ענקית, הוא אומר, אוי למי שהעולם מטה בו. זה לא מסכן מי שהעולם מטה בו, לא, לא, זה הוי. למה אני אומר הוי? מתי שקורה אסון, אוי ואבוי. אוי, מה באמת? אוי, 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 זה קרה. אוי, איך זה קרה? אומר רבי אליהו דוידש, אוי למי שהעולם מטעה בו. רבותיי, זה 3 חלקים. במשפט אחד, שהוא משפט לכל החיים. מה זה אוי למי שהעולם מטעה בו? אוי למי שהעולם מטעה בו. הכוונה, שאתה טועה במה שאתה רואה. שאתה טועה בראייה שלך. שאתה טועה בהבנה שלך. שאתה טועה במה שעכשיו ראית, או באיך שאתה עכשיו חושב. אוי לך, אומר רבי אליהו דוידש. אוי לך שהעולם מטעה בך. אתה טועה. אתה חושב שזה הכי חשוב, ואתה טועה. אתה חושב שזה הכי כיף להיות כזה, אתה טועה. אתה חושב שעכשיו הכי כיף לגעת בזה? אתה טועה. אתה חושב שעכשיו הכי כיף לעשות את זה? אתה טועה. למה? כי העולם מטעה בך. אתה מסתכל על העולם ואתה אומר, וואי, איזה כיף להיות כמוהו. הלוואי הייתי כמוהו. וואי, איזה כיף להיות כזה. וואי, איזה כיף לנסוע לשם. איי, איי, איי. אומר הראשית חוכמה, אוי לך שהעולם מטעה בך. אוי ואבוי שאתה טועה במה שאתה מבין. אתה מבין לא נכון. אתם יודעים, אני מסתכל על העולם היום, 2.5 שנים אחרי שכתב את השיעור הזה. אני אומר, זה לא אוי, זה אוי ואבוי למי שהעולם מטעה בו.
אני רואה ילדים בתקופת הסגר והקורונה, שבמקום להימשך יותר לתורה, הם נמשכים יותר לפשע. אני רואה ילדים שדווקא בתוך עולם התורה, פתאום בא להם מרוב שסגרו אותם, או שהטילו עליהם איזשהו תחום מסוים, עד כאן תחום, פתאום רוצים לצאת ולברוח. למה? העולם מטה בהם. פתאום מרגיש, רגע, אני אין לי את זה. הוא יש לו את זה. למה שלא יהיה לי כמוהו? אני לא ראיתי כלום והוא ראה הכל, למה שאני לא אראה כמוהו? אוי, שהעולם מטה בך, אומר הראשית חוכמה. אתה יודע כמה ילדים אני זכיתי, ברוך השם, לדרוש, ברוך השם, מעל 7 שנים. ואני ברוך השם דורש מכל ספרי רבותינו. בעיקר ראשונים ואחרונים עד לפני 10 שנים. אני רוצה להגיד לכם משהו. יום חמישי האחרון הייתי בגבעת יערים. גבעת יערים, קודם כל מקום פעם ראשונה שהייתי שם. זה באזור מבשרת ציון. בעליות שם. מקום מדהים. פעם ראשונה שהייתי שם. ואמרו לי שאני מגיע לדרוש בפני נוער ונערים. אני מגיע ככה למקום הזה, אני יודע שזה איזשהו מקום של פנימייה או מקום של נוער, נערים, יהודים, אוהבי תורה, מקום תורני. ואני מגיע לשם ולשמחתי, אני דורש הרבה מהרב שלמה וולבה, קודש קודשים, בעל הספר עלי שור, חלק א' ב', ועוד ועוד ועוד, ברוך השם, איש קודש קודשים היה הרב וולבה. ואני מתחיל דרשה, ואני ככה מתחיל דרשה, ואני מתחיל מהרב וולבה, פרקים ראשונים שם, הוא מדבר על איך לומדים גמרא, עם מי לומדים גמרא, ספר מדהים. ואז הוא ממשיך שם על העניין של התפילה, כמה חשוב התפילה, איך מתפללים, איך לומדים את התפילה, ואיך להיות יהודי, מה צורת היהודי, מה העיקר של להיות יהודי. מביא שם 4 חלקים בצורת היהודי, בחלק 3, מביא 4 דברים שם איך להיות יהודי. הוא כותב שם שללמוד שולחן ערוך אורח חיים, הוא מביא שללמוד את התורה עם פירוש של הרמב"ן, עם נון, וגם רש"י. הוא מביא כמה חשוב העיקר ללמוד מסילת ישרים של הרמח"ל, וכמה חשוב ללמוד, הוא מביא שם, הוא ספר מאוד, דעו לכם, זה ספר שעושה אותך יהודי. ואני ככה מתחיל את הדרשה. ואני ככה אומר להם, וחשוב גם ללמוד פרקי אבות עם פירוש רבנו יונה. זה קודש קודשים, זה. ופתאום ראש הישיבה, המשגיח שם, איש קדוש מאוד, אז הוא עוצר אותי, אומר לדעה שהמקום הזה ייסד אותו הרב שלמה וולבה. ואני הייתה לי התרגשות גדולה מאוד באותו רגע. ואתה יודע, אני עומד מול נערים שאחר כך דיברתי איתם ושוחחתי איתם, ואתה רואה, כל אחד לקח את השיעור הזה על עצמו בשבילו. דיבר איתם על כמה שהחברה משפיעה לרע, כמה שהחברה היא דורסנית, ארסנית ומחריבנית. והם הבינו את זה, והם הסכימו עם זה. וכל אחד לקח את זה לאיזו שאלה וחיבוק ותמונה. אני עובד עם הנוער הזה יום-יום, ו... זה נוער מדהים שייתן לך את החיים שלו. הוא ימסור נפש עליך, אריק. הוא ייתן לך את החיים שלו. הוא מוכן למות למען הקדוש ברוך הוא. אבל איפשהו איבדנו את הלחיות למען הקדוש ברוך הוא. לחיות עם הקדוש ברוך הוא. לחיות שכל דבר שאני עושה, אני רואה שאני עושה אותו בקדושה ובטהרה. וזה בעצם מה שאומר ראשית חוכמה. אוי למי שהעולם מטה בו. במה אתה טועה? אחרי מה אתה הולך? מה מטה אותך? בוא תראה לי מה טוב בלי התורה. בוא תראה לי מה טוב שאתה עוזב אותה, או שאתה חושב שיש טובה ממנה. בוא תראה לי הנאה אחת שאתה נהנה בלי תורה. תאמינו לי, בתור אחד שחי 26 שנה בלי תורה, וחי אותה כבר 12 שנה. אני רוצה להגיד לכם שאני גיליתי, במיוחד בימים האחרונים, ש... אתה מקבל הרבה תובנות לחיים, אתה מקבל הרבה... בימים ששבועיים הייתי נחתי בלי שיעורים, בימים של הרבה מראה דחוש בינה, הרבה חשבון נפש, בהרבה לשבת עם עצמך, הרבה בקור, בגשם, ללכת לים ולהתבודד.
הרבה בלילות שאתה לא נרדם בלילה ואתה חושב ואתה עושה חשבון ואתה פתאום עוברים לך 38 שנות חיים. מה עשיתי? אחרי מה רדפתי? מה השגתי? לאן הגעתי? מה נשאר לי? מסתכל על שלדון אדלסון, בן 87. השאיר 40 מיליארד דולר. זה לא 40 מיליון שקל, זה לא 400 מיליון דולר, זה 40 מיליארד דולר. ואני אומר, בואי נה, מה הוא לקר? הבנתי שהבן אדם לא היה נוהג לאכול מחלות קשרים אפילו. ואני אומר, בואי נה, אתה חושב שעכשיו בשמיים, שהוא מגיע לקודש הבריחו למשפט, אתה חושב שעכשיו הוא אומר לך, היי, אני שלדון, אתה שלד. אני אדלסון, אתה... יש הבדל בין מה השם וכמה היה לך? יש הבדל אחד, מה עשית עם מה שהיה לך? מה השגת במה שהיה לך? מה הבנת ממה שהיה לך? מה השארת ממה שהיה לך? למי השארת? זה השאלה שאלו אותך. נו, אז מה אם אתה שלדון אדלסון? אתה נקברת בקושי עם מניין, שתי מניין, מניין של... של, של... בקושי 20 איש ליוו אותו. לא ילווה את האדם לא חסף ולא זהב ולא אבנים ומרגליות ולא מותגים ולא רולקסים ולא מרסדסים, גם לא מטוסים פרטיים. תורה, מצוות ומעשים טובים. את זה הבינו כנראה אחרי שלדון. שכנראה המשנה הזאת היא הכי מתאימה ברגעים האלה, ביום של הקבורה שלו, שאדם יהודי הותיר 40 מיליון דולר. רק מה הוא עשה איתם ולמי הוא הותיר אותם, תכף ניגע בזה. אני אומר לשם, לאן אתה הולך? אריק, לאן אתה בורח? אחרי מי אתה, אחרי מי אתה נגרר? מה העולם כזה מתאה בך? היום אתה רואה את הילדות, ילדות טובות מבית עם שיער אסוף, צנועות, צדיקות, תמימות, נגררות אחרי כל מיני זמרות וכל מיני דוגמניות וכל מיני נערות טיק טוק ואחרי כל מיני ילדות שיש להם שיתופים ולייקים. ואני אומר, בואי נה, היא יום אחד תבכה שהיא לא הייתה כמוך, היא יום אחד תצטער שהיא לא גדלה כמוך, ואת רוצה להיות כמוה? אתם יודעים כמה ילדות שחוזרות בתשובה בשיעורים שלי, אומרות לי אותו משפט כואב? אומרת לי, הלוואי והייתי גודלת במדרשייה של בנות. הלוואי והייתי גודלת בבית יעקב. הלוואי והייתי גודלת בבית של תורה, מצוות ומעשים טובים וצניעות וקדושה וטהרה. הלוואי שלא הייתי עוברת את כל הרע שעברתי וראיתי. הלוואי. אומרת לך, אני בת 22, אני מייחלת ליום מותי. אני לא רוצה לחיות יותר. אתה יודע מה עברתי, מה ראיתי, כמה חריטות, כמה שריטות, כמה זיכרונות. אומרת, אני מקנה בילדה בת 22, שכבר מגיל 14-15 היא רק תורה ומצוות. יש לי בחורה, נכנסה לפני שבוע למדרשייה, בירושלים. מהיום השני שהמדרשייה היא רק בוכה, אני אומר לה, למה את בוכה? אומרת לי, אני לא מפסיקה לבכות הרב, אני רק בוכה, למה את בוכה? אומרת, אני בגיל שלהם, אנחנו אותם גילאים. רק אני רואה אותם, איזה שמחת חיים. וכביכול אין להם כלום, אין להם בן זוג. הם עדיין מחפשות אותו. אין להם את ההורים שיש לי כביכול. אין להם את היופי שכביכול השם נתן לי. אין להם אפילו גרם מכסף שאני ראיתי, השגתי, חוויתי ובזבזתי. אין להם שום דבר מה שאני חוויתי וראיתי. אני רוצה להגיד לך שאין לי גרם משמחת חיים, מהאושר, התמים, הפשוט, המתוק שהם חוות יום-יום במדרשיות. אנחנו לא מעריכים את מה שיש לנו. אנחנו לא מעריכים את הטוב שיש לנו, כי העולם מטה בנו. תורה ילדה שפתאום הכירה את עולם התורה, את ההלך רוח היהודי, את סדר היום של יהודייה, את שמירת העיניים, את שמירת המחשבה, את
למי לתת את הלב? איך לשמור על הגוף? כמה מכובד זה שהגוף שלך שמור? כמה מכובד זה שמחר תלכי ברחוב? ואף אחד לא יצביע, זאת הייתי איתה, אח שלי היה איתה, חבר שלי הביא חבר עליה. פתאום מעריכות, אתה יודע, הם נגררו אחרי האבל, והם נהיו אבלים. כי העולם מתאה בנו, הוא מתאה בילדות, מתאה בנשים. אתה רואה ילדה אישה בת 40, רוצה להתגרש. למה? העולם מתאה בה, היא חושבת שעכשיו היא תשיג אהבה חדשה, אהבה מעבר לפינה. ממש טמבלית, יותר מדי ראתה ויבה, יותר מדי סדרות ויותר מדי האח הגדול, מחפשת איזה אח קטן. העולם מתה בנו. אומר רבי ידע, אוי אלוהי, אוי אמר ראשית חוכמה, שהעולם מתה בחלן, עליכם מה אתה הולך? אתה רואה ילדים שבגיל, לפני ארבע שנים באקו התחננתי אליהם, אל תקררו אחרי החברה, אל תלכו אחרי החברה, חבל החברה, חבל. היום אני שומע עליהם, הייתי באיזשהו לפני שנה באקו, אז שאלתי איזה בחור, איפה פלוני אלמוני? אומר, הוא בכלא יושב, תפסו אותו סחר בסמים. עליהם, מה, נו, מה? מה זה נתן לך? מה זה נתן לך? העולם מתה בך. אומר, יש את חומה, אוי, שהעולם מתה בך. אחרי מה אתה הולך? אחרי מי אתה טועה? גידלו אותך טוב, תגיד 1,000 פעם תודה. אתה נמצא במקום טוב, תגיד 1,000 פעם תודה. יש לך חברים טובים, תגיד 1,000 פעם תודה. יש לך משפחה טובה, תגיד 1,000 פעם תודה. יש לך חינוך טוב, תגיד 1,000 פעם תודה. אתה שמור, יש לך כבוד, יש לך שם טוב, תגיד 1,000 פעם תודה. לאן אתה הולך? אחרי מי אתה טועה? אוי למי שהעולם מתה בו. אוי למי שחושב שיש משהו בלי הקודש הבריך הוא טוב יותר. אוי למי שחושב שבלי הקדוש ברוך הוא יש משהו מתוק יותר. אני רוצה להגיד לכם שכל הדברים שראיתי בחיים אני יכול לעשות אותם היום בקדושה ובטהרה. ואין יותר מתוק מזה, זה נצחי. כל דבר, כך זוגיות, כך ילדים, כך חינוך, כך הורים, כך להתפרנס. כל דבר בעולם שאתה כביכול עושה אותו בלי תורה ועם תורה, תראה איזה הבדל זה. עם תורה, פתאום אתה מרגיש שיש לי ברכה בכסף. פתאום אתה מרגיש שאם עכשיו אני אראה משהו לא שלי, אני לא גוזל אותו, אני מחזיר אותו. יהיה לך, אתה שמחת חיים, יהיה לך. פתאום אישה, אתה לא אחרי שנה שבע ממנה, אתה מחליף אותם כמו גרביים. פתאום אתה כל חודש עם התורה, אתה מתגעגע אליהם מחדש, אתה אוהב אותם מחדש. כל דבר עם התורה שאתה... ואחרי מה אתה טועה? אומר ראשית חוכמה, ושהשעה משחקת לו. אתה עכשיו רואה אדם שהשעה שיחקה לו, מה אתה מקנה בו? זה השעה משחקת לו. זה עכשיו הולך לו הרשע הזה. מה אתה מקנה בו? חכה, הוא ייגמר. הוא יסתיים. זה השעה שיחקה לו. למה נאמר שעה משחקת לו? כי כל משחק בסוף נגמר. אין משחק שלא נגמר, גם משחק החיים נגמר. גם שחקני הוליווד נגמרים. גם שחקנים בבימה הסתיימו. גם כל המשחקים שיש היום, כל הענפים, תרבות, ספורט, גם נגמר. הכל נגמר בסוף. בין נגמר עכשיו בגלל הקורונה, בין נגמר מחר בסוף שיפטרו מן העולם. הכל נגמר, רק השעה שיחקה לו. אתה רואה עכשיו אדם עשה איזה שוד, וואלה, עשה איזה פשע, עשה איזה רשע, וואלה, אתה רואה מלווה בריבית, נותן מה זה רנטות, יש לו קו, מה זה קו, השתבח שמולד. אתה רואה השעה שיחקה לו, אבל אומרים רבותינו, אל תראה שהשעה משחקת לו, אל תראה שהשעה משחקת לו. חכה, יבוא היום שלו. יבוא היום שלו. זה עכשיו, המשחק שלו הוא באמצע המשחק. עכשיו הוא חם, הוא מזיע, הוא טוב, הוא מפנן, הוא כיף, הולך לו. קונה, מרים, עושה, הכל טוב לו. חכה, יש אנדגה, יש סוף משחק. יש סוף הסיפור, לכל סיפור יש סוף. לכל משחק יש סוף. יש את התוצאה הסופית של מי שעכשיו משחק את השעה, זה הפסד. כך כל בן אדם שהשעה שיחקה לו, נגמרה לו השעה. זה הייתה רק באותה שעה. אז עכשיו הולך לו. אתה בא אליי, מישהו אומר לי, מה, תראה אני וזה, והוא תראה איך הוא. אמרתי לו, אתה, מאמי, חכה.
עכשיו הולך לו, בוא נראה עוד יום, יומיים, שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים, שנה, שנתיים. מה חשבת? מה, אתה ראית פעם מישהו עושה קניות ובאמצע משלם? הוא משלם רק כשהוא מגיע לקופה, חכן, אז מה אם הוא מאמיס ומאמיס ומאמיס ומאמיס? שיאמיס עד מחר, ככל שיאמיס יותר, הוא ישלם יותר, תמתין, לא ישלם, יחזיר הכל, מה קרה לך, תמתין? עכשיו השעה משחקת לו, תעבור השעה, המשחק ייגמר. נו, תראה, וזה הרייך הולך לו, וזה... השעה שיחקה לו. שעה משחקת לאדם. אבל דע לך, זה שהשעה שיחקה לו, תיגמר לו השעה, המשחק ייגמר. לכולם נגמרת השעה. לכולם מסתיים המשחק. שאלה היא מי שיחקת, נגד מי שיחקת. שאלה מה עסקת בשעה שלך. אבל היא תסתיים. ולעיקר השיעור שלנו, ושסנגורו הופך קטגורו. על זה נתמקד היום בהמשך השיעור שלנו, שזה בעצם הנושא שאליו רציתי להגיע בשיעור. אוי למי שסנגורו הפך קטגורו. קהל קדוש. אתם יודעים, כל דבר בחיים, יש לזה לא הרבה סוגים. אני תמיד אומר, קחו מטבע. יש לזה שני צדדים. קח אדם, יש לו ימין ושמאל, למעלה ולמטה. קח כל דבר. לכל דבר יש שתי צדדים. אומר הקדוש ברוך הוא, לכל דבר שקיבלת בחיים יהיו שני צדדים. יכלת לעשות אותו סנגור, אל תהפוך אותו לקטגור. עושה לכם דוגמה על החיים שלנו. תראו, מישהו אמר לי בשבת קודש, הכי חשוב היום זה כסף בחיים. אמרתי לו שכסף זה לא מטרה, זה אמצעי. אבל לצערי, מה שעשו עם כסף, הפכו את הכסף במקום שיגן עלינו, לתוקף שלנו. עשו היום את הכסף שהשם נתן לנו, במקום שתהיה הברכה שלנו בכסף, לקללה. תראו, הרי קורונה, שנה כמעט אנשים סגורים בבית. יש לא מעט אנשים שברוך השם יש להם מה לאכול ויש להם כסף. ולא חסר להם כלום. ודווקא אותם אנשים, במקום להשתים למי שחסר, לקחו את הכסף שלהם והפכו אותו למקולל הכי גדול, שפתאום עושים איתו עסקים לא כשרים. נכנסים שותפים בקווים של סמים. נכנסים שותפים בקווים של רנטות והלוואות. נכנסים פתאום שותפים בבטים והימורים. בעצם הפכו את הסנגור לקטגור. אומר הקדוש ברוך הוא, נתתי לך כסף. נתתי לך דבר שיכול מחר להעיד עליך בשמיים וגם למטה, להעיד עליך שעשת דברים טובים. והפכנו אותו ביום אחד לדבר שהעיד עלינו כמה אנחנו רשעים. יצאתי עם איזה שיעור ומישהו אמר לי, וואלה רבנו, לפניך היה פה זמר, יומיים לפני שבאת, היה פה זמר באמא שלי רבנו, באמא שלי. 60,000 שמנו עליו ועוד שפכנו עליו פה אלה, פה זה. הוא יצא מפה עם 80,000 רבנו. אבל שעה, אז חף לרעפנו, עפנו רבנו, עפנו. בימה אם היה לי יותר, שם לו עוד 20, הוא שווה את זה. הסתכלתי, אמרתי לו, פלוני, כמה בסך הכל הוא קיבל בשעה שהיה פה? וואלה רבנו, 60, סגרתי איתו, ואני סיפרתי לו עוד איזה 2,000 שאני, כל החבר'ה, הוא יצא מפה בזה 80,000-90,000. בשעה? כן. ואתה אומר שהוא שווה, היית נותן לו טיפה יותר? הוא אומר, כן, שמע, מה זה, זה אירוע של, של המשפזה, מה זה, זה, זה אירוע כזה להביא עוד הרבן הזה. מה זה, תגיד לי, הכסף ממי? מה, הכל מהקדוש ברוך הוא, רבנו. הכל ממנו, מה זה? כל מה שיש, זה הוא! אמרתי לו, כפרה עליך, תשמע. אמרת שכל מה שהשם נותן לו, זה, כל מה שיש לך זה שלו? אשריך על האמונה. אתה בטוח שהפרנסה, מה זה הוזן ומפרנס? והכל, מה קרה לך? 100% הוא. אמרתי, זאת אומרת שהוא נתן לך את 100,000. כן. ואתה הבאת זמר, שבשעה שהפכת עליו 100,000 שהשם נתן לך. ועכשיו אתה תענה לי, אתה. המאה אלף זה דבר שצריך להעיד עליך מה עשית איתם, כן או לא כן. נתן לך אותם השם, כן או לא כן.
הבאת הזמר שעשה פה חפלה, שעה, נכון? כן או לא? כן. בשעה הזאת שתו יותר, רקדו יותר, נגעו אחד בשני יותר? כן. מישהו פה למד מוסר, השתנה, חזר בתשובה, קיים יותר מצוות, שינה את חייו, נהיה יותר צדיק, יותר טהור, יותר קדוש, יותר כשר? מישהו עשה למען השם משהו בזכות השעה? בזכות המאלף שהוא נתן לך? לא אומר לי. וההנאה שלהם הייתה, נכון? הייתה הנאה. היא נגמרה הנאה? נגמרה. ויכול להיות שמהשעה של החפלה יצאו פה מסתולים, הלכו, עשו שטויות, בגידות, אולי אחד עם השני באמצע החפלות, אולי נגיעות אסורות, בשעה ששפכת מאלף שהוא נתן לך, נכון? אומר לי כן. אמרת, אתה יודע, אתה שפכת שעה 100,000. אתה יכולת 4 שנים רצוף כל חודש לעשות שיעור תורה שעה לאותם אנשים, ואפילו עוד להוסיף, להגיע לאלפים, מצולם, להגיע למאות אלפים, באותם 100,000. זה אותו כסף שהשם נתן לך. רק יכולת ב100,000 האלה לעשות 5-4 שנים שיעורי תורה, זיכוי הרבים, לזכות הרבים, לשנות לאנשים את החיים, ומה שבתוך אחרי שעה של שיעור תורה, לא יוצאים יותר בוגדים, אם בכלל, לא יוצאים יותר רשעים, אם בכלל, לא יוצאים יותר אכזרים, אם בכלל. זאת אומרת, רע לא יוצא משיעור תורה, אלא רק טוב ותקנה ותשובה ומצוות וקרבה להשם יתברך. זאת אומרת, אתה מבין שב100,000 שהוא נתן לך, אתה את ה100,000 אלה מחר זה יעידו עליך נגדך. שהשקעת אותם במי שהרס את החיים שלך ושל אחרים בזכותך. שב100,000 אלה יכולת להשתמש 5 שנים לחלק אותם, כל חודש שיעור תורה. עם עשרות ומאות שמשתנים ומשנים חיים. שהופכים חיים של אנשים. אתה מבין שבן אדם הזמין שיעור תורה באקו לפני 4 שנים בדיוק. היום, אם אני לא טועה, זה 4 שנים בדיוק. 4 שנים בדיוק היום. אדם הזמין שיעור תורה באקו. מהשיעור תורה הזה שמעו אותו 10,000 את השיעור השלם. ו8 דקות ממנו שמעו מעל 1,000,000 איש, רק בערוץ שלנו 530,000 נשים. לפני 4 שנים אדם השקיע בשיעור, הביא צלם, עורך, שילם על הכל, דלק, כל ההוצאות שילם. ומאותו יום, כל השיעור הזה, אנשים צפו מעל 1,000,000 איש, שמתוכם 10,000,000 שאני יודע, שאמרו לי בזכות 8 דקות לפני 4 שנים באקו, אמא שלי הפכה להיות אלוהים שלי, כי עד אותו יום אני דרכתי עליה. שמעת? אדם ששמע שיר על אמא, או זמר ששר על אמא בהופעה, אולי שילמו לזמר 60,000. אבל האדם לא נהיה יותר אוהב את אמא. או שמת על אמא. אבל בזכות שיעור תורה אחד, לפני 4 שנים, ומתוכם חתכו 8 דקות על האמא והבן, האמא והעין. אנשים בזכות ה8 דקות האלה, שינו את כל החיים שלהם. שאמא שלהם מאותו יום זכתה שיש לה בן שאוהב, ולא בן שאויב. אז אומר הראשית חוכמה, שהסנגור שלך לא יהיה קטגור שלך. הבאתי לך טלפון כדי שתוכל להפיץ בו תורה, ואתה בו מפיץ בו סרטי זימה לחברים? זה יכול להיות הסנגור שלך. הפכת אותו לקטגור שלך. זה יכול להעיד עליך, הוא עשה בי שימוש נכון. הפכת אותו שעשית בו שימוש רע. אבל הרב, אסור בכלל טלפון כזה. זה לא משנה איזה טלפון. כל טלפון, צדיק. שיהיה טלפון סנדוונט, כאשר אחי יש שיעור תורה באקו ברחוב כזה וכזה, תגיע. אתה לא מבין בשיחה הזאת, אתה לא יודע, יגיע, לא יגיע. ואם הגיע, לא הגיע, את שלך עשית. ואם הגיע, או לא הגיע, יש לך את הזכות שהוא הגיע. ואם הוא הגיע, זה גם זכות שהוא כבר הגיע והוא שמע שיעור תורה. ואחרי השיעור תורה, בטח שהוא לא נהיה יותר רע. אלא יכול להיות הרבה יותר טוב. כי תורה היא רק מהירה לאדם את החיים. אתה מבין שאתה יכול בכל כלי, בכל מוצר, בכל דבר שאתה מחזיק ביד. אתה יכול לקחת מצלמה, המצלמה הזאת תעיד עליך שהיא צילמה רק שיעורי תורה. שאתה יכול לעשות עם מצלמה דברים אחרים, הרבה הרבה רע. כל דבר בחיים, תלמדו, הוא יכול להיות הסנגור שלך הכי גדול. ויכול גם להיות הקטגור הכי גדול שלך. הוא יכול להיות זה שמחר יזכה אותך לאלפי אלפי אלפי אלפי, אלפי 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 אלפי, אלפי שכר. הוא יכול להיות זה שפשוט יגמור אותך.
וישרוף את הנשמה שלך, ויגרום לך לשלם תשלום ועונש גדול מאוד מאוד בחיים שלך, וגם אחרי מותך. אומר אליה רבי אליהו דוידש, כך בכל דבר ודבר, כך בכל עניין ועניין, כספך יכול להיות סנגורך, וגם יכול להיות קטגורך. פתאום אנשים נזכרו שיש לי כסף, אני אעשה מזה כסף, אני אהיה מלווה, יכולת בכסף אז לעשות חסד, לעשות זיכוי הרבים, לעזור לאלה שאין מי שיעזור להם בחיים, וזה יכול להיות הסנגור שלך, מה שמחר בהלוויה שלך יגידו, בזכותו אני חי, בזכותו יש לי ילדים, בזכותו לקחו לי, כמעט לקחו לי את הבית, אבל נשאר לי בית לחיים. ואתה מחר מה יגידו עליך בהלוויה שלך? את מה שהיה לך בעצם, רק היה הפוך מה שיכולת לעשות, זה הפך להיות העונש והשם רע שלך, שמחר להלוויה שלך לא יבואו, ומי שישמע שמתת יגיד, הגיע הזמן שימות, כי בגללו אין לי בית, בגללו אין לי שמחת חיים, בגללו אין לי רגע אחד, לא היה לי רגע אחד של נחת בחיים. בעצם זה יכול להיות אותו בן אדם, רק לפי המעשים שעשית, הוא ישנה את מה שהוא אמר עליך, עם אותו דבר שנתת או עשית. כך אריק, כך כסף, כך את מי שעומד מולו. אריק זה האדם, הכסף זה הסנגור או הקטגור, זה צריך עזרה. אם אריק עזר לו, אריק בכסף עשה סנגוריה. אם אריק נתן לו בהלוואה בריבית, הוא עשה קטגוריה. כל דבר בחיים, נתן לך הקדוש ברוך הוא רכב, מה עשית עם הרכב שלך? אני מכיר אנשים שיש להם רכב יוקרה, הוא אומר, אני נוסע בו לעבודה בבוקר, חוזר בצהריים. צהריים, מי שהשתיים, הרכב כבר לא שלי, הוא של חתן וקלה שרוצים להתחתן ויהיה להם. במקום שישלמו על רכב, ויזכירו רכב, וידאגו, ואין להם מאיפה, יש להם רכב יוקרתי לצילומים. יום שלם שלווה אותם בחיים. הוא אומר, זה הרכב הזה, השם נתן לי אותו. אבל הוא הופך להיות המתנה שלי ולא העונש שלי. הוא הופך להיות השכר שלי, לא הענישה שלי. הרכב הזה יכול לשמש להיות הסנגור שלך, ולא הקטגור שלך. מחר תבוא עם הקדוש ברוך הוא, תגיד, נכון, היה לי מרצדס, תגיד לך השם נכון, מי הביא לך מרצדס? לא, אתה אבא, אבל מה עשית עם המרצדס? יכולת לנסוע איתו לקברי צדיקים. אם הלכת לקברי צדיקים ולא הבאת לחתונה? הלכת, מה זה משנה, עשת איתו דברים טובים. מה זה משנה, עשת איתו דברים טובים. אתה יודע, אתה מגיע, אתה יודע, אפילו אני בן אדם פשוט, כמוני, כמוכם, מגיעים לקברי צדיקים, רבי אריק, האהוב שלי, ואתה רואה מרצדס מיליון דולר חונה בחוץ, ואתה רואה את הבעלים שלה בוכה, מתפלל, מה אתה אומר? וואלה, זה צריך את השם? אז אני בטור צריך את השם. אתה אומר, אתה מגיע למקום כזה, מרשים אותך, אתה אומר, כזה רכב בחוץ, אפילו עם זה שאתה נוסע לקברי צדיקים, לא רק שאתה מתפלל, הרכב שלך חונה שם, ואתה מעיד, שמיים וארץ, אני עם רכב של מיליון דולר, חייב את בורא עולם. אני בא לצדיקים שלו, כי אני צריך אותו. אתה עושה סנגוריה. אם אתה רואה מרצדסים, גובים כספים, אתה עם האוטו הזה עושה קטגוריה. מגיע מעמיס בחורה עם האוטו שלו, עושה עליה שופוני. אתה עושה קטגוריה. נוסע לדובאי הדובי הזה, כדי לנסוע למבורגיני ומוסטנג ופרארי. שם 2,500 דולר, ועוד עוקצים אותו בעוד... בשביל להגיד, הייתי, עשיתי את זה טמבל. אז בשביל זה הבאתי לך כסף? אלא, בורגיני. שזה יש לנו, בשביל זה? אני רואה אנשים מתאמנים, עושה לך חדר כושר, שרירים. מתה ש... אתה יודע כמה אנשים רוצים להיות שרירים ולא שרירים? אתה יודע כמה? אתה יודע כמה אנשים רוצים לעשות... שריר, גוביות, והוא אין לו חשק, אין לו... הוא רק רוצה, לא מספיק רוצה. הוא לא מסוגל, הוא מרים משקולת, הוא נופל. הוא לא מסוגל. הוא לא מסוגל, הוא עושה ריצה שעה, הוא יושן שעתה, הוא יושן יומיים. הוא לא מסוגל. אבל נתן לך קדוש ברוך הוא כוח פיזי? יכול להיות הסנגוריה שלך. יכול להיות קטגוריה שלך. מי הביא לך את הכוח הפיזי? מי נתן כוח לאדם? קדוש ברוך הוא. יש לך שתי אפשרויות. אתה תעלה תמונות בסטטוס, להפיל ילדות. כל מי שיש לו בסטטוס תמונה בתחתונים, בגופייה, בעירום, עם קוביות ודברים כאלה, דע לך. אומר הקדוש ברוך הוא, גוף שלך יכל להעיד עליך שאיתו עזרת לאנשים. הרמת להם מצרכים, עזרת להם בלהוביל, עזרת בלהרים, עזרת בלעשות חסד, עזרת בלהרים חדר לבן אדם שאין מי שיעזור לו, בגוף הזה, בכוח הזה. עזרת בגוף שלך להרים סלי מזון לאנשים. ובגוף הזה איפלת אנשים? איפלת ילדות שמביטות בסטטוס שלך עירום עם קוביות? הגוף הזה ישלם.
הגוף הזה אני הבאתי לך אותו. את הכוח אני הבאתי לך לגוף. את השרירים אני שמתי לך. עשיתי אותך גיבור חי, למה? כדי שתעזור לעם ישראל. כדי שתעזור לנזקקים. כדי שתרים לאנשים חלשים. כדי שתושיע. כדי שתדחוף רכב שנתקע. בשביל זה עשיתי אותך שרירי. אתה הולך עם השרירים האלה מפיל ילדות? מצלם סטטוסים תחתונים וכל מיני הרום? אתה חושב שצניעות זה רק לאישה? צניעות זה גם לגבר. אתה היית רוצה שאשתך תעבור ותראה איזה בחור עם שרירים רץ מולה ו... אתה לא היית רוצה את זה, אתה נורמלי, אתה לא איזה רוסי גוי עם צלב של ישו על הצוואר שלא מעניין אותו מה אשתו עושה עם חברים שלו. אדם שיש לו תמונות בעירום, סטטוסים, אדם שמציג תמונות ומפיל ככה ילדות בגלל הגוף שלו, לראות חתיך, שרירי, כמו שהוא מפיל אחרות יפילו את הבנות שלו ואותו. מה חשבת? זה יכול להיות הסנגור שלך, הפכת אותו לקטגור שלך. נתן לך הקדוש ברוך הוא יופי, את הולכת להפיל איתו אנשים? נתן לך פנים יפות, הכל יפה. את הולכת להפיל איתו הגברים? את הולכת לגרום לילדות לקנות בך להיראות כמוך? אני עוד אראה לך מי הילדים שלך. הם יצאו גרועים ממך. רשעים ממך. הם יצאו השטן הכי גדול שלך. כי דור שלם הפכת להיות השטן של כולם. בגלל מה? בגלל היופי שלך. מצטלמת, מעלה, משפילה, מבזה קודם כל את עצמה. ואחרי זה גרומת לאחרים לרצות להיראות כמוה. אומר הקדוש ברוך הוא, יכולת להיות כמו אמהות, גם הן היו יפות. רק הם הביאו ילדים יפים וצדיקים, כי הסתירו את היופי בחיים. הם היופי שלהם זה הסנגור שלהם. ואת היופי שלך זה הקטגור שלך. מה, אבל הייתי יפה יותר מדי, מה אמרו לי שאני הכי יפה בעיר? אני הכי יפה בארץ! נכון. לדעת מה? בואי תראי את האמהות. את לא צימוק שדרכו עליו ליד האמהות ביופי. גם הם היו יפות. והתורה מידע שהיו הכי יפות. והכי יפהפיות. ומה הם עשו עם היופי שלהם? הסתירו אותו. היופי שלהם זה הסנגור שלהם. היופי שלך זה הקטגור שלך. ככה זה בחיים. יש לך לשון. יש לך לשון חלקלקה, חלקלקה, חלקלקה. וואלה, אתה יכול למחור קרח לאסקימוסים, חול במדבר. אתה רכב מולך, ארבע רכבים, אתה עושה בנו רכב אחד, ואתה יכול לשכנע אותי שזה רכב שיצא היום מהחברה. יש לך כזו לשון מטורפת. אתה גאון בלשון. רק אומר הקדוש ברוך הוא, וואי, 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 אני אבחן אותך. לאן הפנית את הלשון שלך? להפיל אנשים, לעבוד עליהם, להקוץ אותם, לשקר אותם, לרמוס אותם, לחרטט אותם, לסובב אותם. עם אותה לשון יכולת להחזיר עם שלם בתשובה. הכוח שניתן לאדם בדיבור, ניתן לו לבחירה, אומרת הגמרא. יכול איתו לדבר דברים בטלים, ויכול איתו לעשות דברים של רשעים, ויכול איתו לדבר דברי חוכמה ותורה, ולהפוך עולם שלם לצדיקים. עם אותה לשון. עם אותה לשון. עם אותו כושר דיבור. אתה יכול לשכנע אנשים, לסובב להם את המוח. אומר הקדוש ברוך הוא, למה סיבבת אותם? בוא נראה עם הלשון הזאת מהי. סנגור או קטגור שלך. נתן לך הקדוש ברוך הוא אח טוב, אח דואג, אח אוהב, אח תומך, אח אמיתי, אח שכל אחד מייחל לו. ואתה מקנה בו, ואתה מזלזל בו, ואתה מלכלך עליו, ואתה לועג לו, ואומרים לך על אח שלך, אז אתה עושה, זהו, לא רוצה, זה אח שלי, לא רוצה לדבר, ככה אתה עושה על אח שלך, אללה, יא חתיכת אח. אשכרה אח. אצלנו בקווקזית, אח זה גוש. אתה כזה אתה. גושון לא קטן, אח. אתה
כאן לך הקדוש בחור אח שכולם היה אצלי בשבת בחור יפים, אין לו אחים, אין לו אחים. אומר לי הרב, הלוואי היה לי אח. אני מתפלל שהיו לי אחים. הלוואי הייתי לא ילד, לא הייתי ילד יחיד. אני, אין לי אחים. לא יודע מה זה המושג האח שלי. בני דודים, אין לי אחים. קצת שני יושב עם אחים אומרים לי, הלוואי הייתי ילד בודד להורים. ואללה, קח את אח שלי מתנה. זה אח אמיתי, אח. תן לך קדוש ברוך הוא, אתה לא מעריך אותו? אתה תאבד אותו. ויותר מזה, האח שהיה לך יכול להיות הסנגור שלך. הפכת אותו למה? אתה לא מתבייש? כל דבר בחיים. כל דבר. הבקבוק שתייה של הקורונה יכול להיות הסנגור שלך. בירחת עליו, אתה שותה, אתה נהיה יותר עם לב פתוח, מחבק את החבר. אתה שותה, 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 לא מברך, הולך, מתמסטל, מרביץ, עושה שטויות, דבר שטויות. הבקבוק הזה שעכשיו הפך אותך בתור אחד טוב, הפך אותך לסנגור, הפך אותו לקטגור, אותו בקבוק, אותה שתייה, אותה כמות, אותו דבר. כשאלה היא מה השתמשתי לזה. זה שיעור לכל החיים, אריק. זה שיעור לכל החיים, אחי. זה שיעור לכל החיים. יש לי עכשיו בגדים. מה אני עושה איתם? להוציא את העיניים לחבר שלי שיש לי, מותגים? אתה יודע, אני מכיר עשירי עולם. עשירי עולם. עשירי עולם. מיליארדרים בארץ. הסתכלתי פעם אחת איך הוא לבוש, לא ראיתי סימן של מותג. פשוט. פשטות. אני שם כי נעים לי. אני שם כי נוח לי, כי זה מחמם אותי. מעבר לזה, זה לא אמור להוציא למישהו את העיניים, סליחה. הסנגור שלך. אדלסון, אתה יודע מה זה 40 מיליארד דולר? אתה יודע כמה הוא היה מרוויח בחודש? בחודש הוא מרוויח, הוא יכל לחלחל ולזון את כל לומדי התורה בארץ ובעולם. עכשיו מגיע לשמיים, אומר לו השם, נו, מה עשתה עם הכסף שלך? בוא תראה פחות ממך מה עשו ואיפה הם נמצאים. בוא תראה אותך כמה יותר היה לך ולא עשית. הוא יגיד לו, ברור עולם, אז תוריד אותי, אני אעשה. לא, במתים חופשי, אתה כבר גמור. אדל, שלדון, שלד, זהו. אתה כבר שלד. אם אני אוריד לך למטה, אתה תפגוש שלד. לא, אפילו, זה לא, נחשים יצאו ממך. אבל עשיתי דברים, אתה עשית, תקבל שכר. מה זה, מה זה, מי לוקח לך את מה שעשית, שלדון? מה עשית, תקבל שכר. אבל מה יכולת לעשות? עם הכסף שלך, יכולת לסבוע. מה, אין דברים טעימים כשרים שאתה תסבע מהם? אין דברים כשרים שאפשר לסבוע ולנות מהם? היית צריך לאכול בזה דברים טמאים, לא כשרים, שרצים וחרקים, באותו כסף שאני הבאתי לך. כמה דברים אתה תרמת להם? קבל שכר. אבל איפה הדברים שיכולת לתרום ולא תרמת להם? השארת אותם בסוף כאן. למי השארת? יכלת להפוך את מה שנתתי לך לסנגור שלך. היית עולה לשמיים, היית אומר בורא עולם. נתתי ונסעתי באמונה. הכל עשיתי בורא עולם, הכל עשיתי מה שנתת לי. פאדל, בוא תן חיבור, כנס. גן עדן. אתה עכשיו עולה אחרי 87 שנה, ימי שנותינו בהם 70. גבורות 80, אתה עולה אליי. איך תפגוש אותי, אתה חושב? מה עשית עם מה שהבאתי לך? הפכת, הפכת את הסנגור לקטגור. זה שיעור לכל החיים. נתן לך הקדוש ברוך הוא ילדים. לאן חינכת אותם? להיות כופרים? להיות אתאיסטים? להיות אנטי דת? הבאתי לך מסך פלזמה לעולם. LCD. שים בו שיעורי תורה. מחר תראה לשמיים, היי, שאלו אותך, מה עשתה עם ה-LCD? ראיתי שיעורי תורה של רבנים. הבית שלי היה בית ועד לחכמים, מה עשית בו? הפכת אותו בית זנות עם המסך הזה. אתה מראה לילדים שלך אח הגדול. איך בן אדם בגיל 60, סבתא, סבא, עם נכדה עולה. אתה לא מתבייש? אתה לא מתבייש? המסך הזה יכול להגיד, במסך הזה יכול להעיד עליך, הוא ראה בי רק שיעורי תורה. הדליק בגדול, הקרין רק שיעורי תורה בו. המסך הזה בוא לשם יגיד, מה הוא ראה בי, יא בביי. איזה דברים הוא שם, יא בביי.
אני הקרנתי לו מיטה עם 30 אנשים יושנים בה. איזה מה זה, איזה קטגור, אה? השם שלח לך, יא הכל. זכית להיכנס לחופה וקידושין. איזה חופה, איזה חופה, זה כדת משה וישראל. זה כדת רון חולדאי ותמר זנדברג אולי. זה כדת משה וישראל, זה. תזכרו את השיעור הזה לכל החיים. אומר הקדוש ברוך הוא, אוי למי שאוי למי שהעולם מטה בו. אוי למי שהשעה משחקת לו. ואוי למי שסנגורו הופך קטגורו. אל תיטה אחרי העולם. העולם הזה הבל הבלים. העולם הזה לצערי הבל הבלים. העולם הזה דע לך, ככל שאתה עשה יותר ידרכו עליך עוד יותר. לאן אתה? אחרי מה אתה טועה? אחרי מי אתה טועה? את מי אתה רוצה לחכות? כמו מי אתה רוצה להיות? אתה לא מבין שהשעה משחקת לו. אתה טועה אחריו. אתה לא מבין שהקדוש ברוך הוא הולך לתת לו פצצה של החיים. כי עכשיו הוא הפך את המתנה, הוא הפך לעונש הכי גדול. הוא הפך את השכר בעצם לחובה הכי גדולה מול הקדוש ברוך הוא. כי אתה יודע שמי שנתן לך זה השם. ואתה הולך להרוס את שם השם. עם מה שהשם נתן לך, אתה הולך להרוס אותי, אומר השם. זה תלך אבא נותן לילד שלו אקדח. הילד לוקח את אקדח, אומר לו, וואי, אבא, אתה יודע, בום, יורה בו. האקדח הזה היה כדי שתשמור על עצמך. כדי שאם יבוא מחבל, תן לו כדור בראש. נוטרל, חוסל. אתה יורה בי עם האקדח שהבאתי לך. ואתה רואה אחר שירה לאבא שלו, אתה אומר, וואי, וואלה, איזה רוצח, איזה גבר. מה, אתה טועה אחרי הרוצחים? אתה גם רואה שאחרי שהוא רצח אותו, יש לו כבוד. אתה אומר, תראה, שם שחקת לו, חכה, הוא יתפס. הקדוש ברוך הוא תופס את כל הגנבים בסוף. בין תגנוב באיזה מקום, בין גנבת אותי. תבין בשר בדם, לא תפס אותך, אני לא אתפוס אותך. שהעולם לא יתה בכם. שהעולם לא ישחק לכם, כי אתם... שעה משחקת לכולם. עכשיו הולך לו. וזה כמה שחקני כדורגל בוכים לי? כמה שחקני כדורגל אריק בוכים לי? אתה יודע כמה שחקני כדורגל הכי בוכים לי? הוא אומר לי, אני, אין משחק שלא כבשתי, אין משחק שלא הייתי כוכב, אין משחק, אין משחק. אני השחקן הייתי. השעה שיחקה לו. היום רובם חייבים כספים, הלוואות, הימורים, סמים, גירושים. ואתה רוצה להיות שחקן כמוהו. זה כעולם איתה בך, כי אתה לא הבנת שהשעה שיחקה לו, אבל זה בכישורים שהיו לו יכל לעשות, קטגוריה, סנגוריה הפך אותה לקטגוריה. כל החיים, כך כל דבר, רמקול, יכול להיות סנגור. למה? שיעורי תורה שומעים בו. מיקרופון, שיעורי תורה אני מדבר אליו. אבל תכף נשאר שירים של אהבה ואכזבה, שירים של אל תעזבי אותי ואם תלכי לי, ובא לי למות, ובסוף שתינו נמות. הפכת אותו לקטגור. בית, בית, בית. מי נתן את הבית? השם יתברך. מה העובדה שלא נתן את הבית? אתה קובע בשער, מזוזה. אתה מעיד, השם נתן את הבית הזה. זה בית השם. זה השער להשם, צדיקים יבואו בו. אתה קובע את זה, אתה אומר את זה. זה הבית, מילה, שם נתן לי, השם נתן לי את הבית. ואתה מה עושה הבית הזה? הפכת אותו לבית בושת? חפלות, נגיעות, איסורים, תומה? אומר השם, הבית הזה, אתה יודע שנתתי לך אותו. רק הבית הזה זה עונש הכי גדול שלך, תראה לאן הפכת, למה הפכת אותו. כל דבר. יש לך בריכה בבית. יש לך ג'קוזי בבית. למה הפכת את הבריכה והג'קוזי? לבית בושת? למה הפכת אותו, אה? השם ילך בריכה בבית, אריק, יש לך בריכה בבית! עכשיו השאלה מה תעשה איתו? תזמין רק בנות! אה? שהבריכה הזאת תעיד עליך. המים האלה עוד יעידו עליך. או שהבריכה הזאת מה תעיד עליך? שהזמנתי לשם אנשים שיתענגו ויהנו ויתבלו. בריכת מים. היו טובלים בפעם, מתארים את הגוף, מסמכים את הנפש. היום מה עושים בבריכה?
באים לשם ערומים וערומות, מסתכלים, מסתכלות, יונים ויונות, עפים ועפות, עד שלא מוצאים, עד שמוצאים אותם עומדים 30, על ילדה שאיבדה הכרה מהסת לחרפה. אל תהפכו סנגור לקטגור. אל תטעו אחרי העולם הזה. זה השיעור שלנו. כל דבר בחיים. עכשיו יש לי אותו תחשוב. מה אני עושה עם מה ש... זה השם נתן לי, מה אני עושה איתו? בחירה בידיים שלך. מה שעכשיו עשיתי יעיד עליי. השאלה יעיד נגדי או יעיד לטובתי? איך בבית משפט יש? אני רוצה להביא את הילדים שלי, הם יעידו עליי לטובתי. חכי, יש לי גם עדים שיעידו לרעתך. יכול שזה אותו עד. שלמה הוא יעיד עליך. בשמיים אין עדות שקר. בשמיים כל פרט ופרט, כל יום ויום, כל שנייה ושנייה, כל דבר ודבר. זה עדות אמת היא. כל דבר יעיד עליך. מה עשית עם מה שנתתי לך? נתתי לך. למה השתמשת? נתתי לך משקפיים. גם הם יעידו עליך. בורא עולם, הוא קרא עם המשקפיים האלה שאני, אני משקפיים, הוא קרא איתי תורה. ויש כאלה משקפיים רק רוצים לראות הכל יותר ברור. שאלה מה הם רוצים לראות. אפילו כיפה תעיד עליך. שיחקת צדיק, שיחקת איזה דתי, שיחקתי אותה. או שהכיפה תעיד עליך, קידש איתי שם שמיים. נכנס לך תחנת דלק, ראה חיילים, נתן להם, קנה להם. ראה קופאית, הוציא לדיסק, קחי, תשמעי. שם טיפ. קידש שם, הכיפה הזאת, לא יודעים מי אתה. רק יודעים אתה עם כיפה. הכיפה תעיד עליך. תהיה הסנגור או הקטגור שלך. זהו. כל, כך כל דבר. כל דבר. ודבר. נתתי לך מזון? נתתי לך אישה? נתתי לך ילדים? נתתי לך לנשום? נתתי לך עיניים? נתתי לך חיים? מה עשית איתם? עוד מעט הולכים. אנשים פה מתפרקים כל יום כמו... כמו פיצוחים. כמו פיסטוקים. מתפרעים. אתה לא יודע מי אתה. משפחה שלמה, 5 ילדים בבית חולים ברזילאי. האמא מצב אנוש, הילד מצב קשה, הילדה מצב זה. אתה יודע מחר מה יפול לך היום? ילדים היום מתים בגיל... היום להגיע לגיל 70 זה מתנה, זה וואלה זה להיות, זה כבר וואלה זה מתנה. תוחלת החיים, שנות חיים נהיה... היום אני נמצא בסוכות אבלים, ילדים קטנים, צעירים מתפרקים. קורונה, שמורונה, רצח, סמים, מנת יתר, התאבדות, אלימות, רציחות, כמה, כמה, היום, היום הסיבות לתמותה רק עלו ועלו. נוער שלם, מכור לסמים. וכמה ילדים מתים מנות יתר? כמה ילדים מתאבדים מחובות? בגיל צעיר הוא לא התחיל את החיים, אין לו עוד משכנתה. רק מהאימורים שהוא נכנס אליהם, והסמים שאומרים, מתאבדים. הוא טעה איתו, נתן לו כדור, נתן לו זה, שאלה, אתה בא לסוכת אבלים, אתה רואה אמא ואבא מפורקים. מה לקחנו איתנו? מה לקחנו איתנו? מה שהשם נתן לנו, זה מה שניקח איתנו. שאלה מה עשינו מה שנתן לנו. אחרי השיעור הזה צריך לשנות את החיים. מי שהולך עקום שיתיישר. הייתי באיזה שיעור לפני כמה ימים. חבר'ה, חצי, אני לפעמים אומר בצחוק, חצי קהל מלווים, חצי מהסוחרים. אמיתי היה חצי וחצי. יצאתי מהשיעור, בא לאחד, אומר לי, וואלה רבנו, אם אני עכשיו אחזור בתשובה, אני מה שאתה אומר זה אמיתי, כפרה עליך. אם אני אחזור בתשובה, דמה יגידו עליי. יגידו שאני נמושה, שאני זה, שאני צ'יפס, יראו, יאכלו אותי צ'יפס. תגידי, מה, אתה חייב מקדונלדס? אמרתי לו, מה, צ'יפס, שמיפס, אתה... הבנת שזה לא נכון, תעזוב! לא, ידברו עליי!
ספר, אני חייב להגיד לכם משהו על הידברו עליי הזה. דיברנו עם אלישה לפני השיעור על הידברו עליי. זה כל הבעיה שלנו, מה ידברו עלינו. האדם יודע שהמהלך שהוא עושה זה מהלך נכון. רק תראה מה אכפת לו, מה ידברו עליי. אבל חשבת פעם מה ידברו עליך אחרי 120 על מה שעשת כל החיים? חשבת? הוא אומר, אם עכשיו אני אשנה או יעשה, מה ידברו עליי? אבל תגיד לי, מה ידברו אחרי 120 שלך, אתה יודע? מי היה רוצה פה באספט שיגידו עליו שהיה מלווה, סוחר? מתעסק ב, עושה זה. מי היה רוצה באספט? הרי שתיים אסורים. המספיד והמוספד בדבר שקר. אסור לי להגיד עליך שקר. כי גם אני וגם אתה נשלם. שתינו אסורים נהיה. בשפה שלנו, אם המת, שאני מדבר עליו עכשיו כמה צדיק הוא היה והיה רשע, היה יכול משם לרדת להרביץ לי שאני אשתוק, היה מרביץ לי. אז אתה אכפת לך מה ידברו עליך עכשיו? שיהיה אכפת לך מה ידברו עליך מחר? אחרי 120 שלך. הרי תמיד ידברו. תקשיבו טוב, הנה אני אומר לכם פה בכיסא הזה, בבית הזה, הקדוש הזה, מולכם. תקשיבו טוב, אני בן 38, עם ניסיון לא קטן בחיים, ויש לי עוד הרבה מה ללמוד. ואני רוצה להגיד לכם, תמיד ידברו. תבוא בחינם, למה בא בחינם? תיקח, יגידו למה לקח. תיתן, יגידו מעניין מה עומד מאחרי הנתינה שלו. כל מה שתעשה ידברו. תעשה 100 פעם טוב, פעם לא תעשה. פעם אחת לא יכולת, ידברו. אנשים מדברים. אנשים רעים. רוב הציבור כפוי טובה תמיד מדבר. לא רואה טוב, רואה רק רע. יש מדרש על זה, שפעם חתן וכלה יצאו מהחופה. הביאו להם חמור מתנה. אז הם לקחו, הוא העמיד אותה צד אחד, הוא צד אחד והחמור באמצע, הלכו. התהלכו בעיר. פתאום יוצאים אנשי העיר, מוחאים כפיים ומתלחששים. איזה מטומטמים, יש להם חמור. יש להם חמור, ובמקום לשבת עליו, נותנים לו ללכת. כאילו, איזה פגרים, כולם מדברים. כמה חתן כלה מטומטמים, יש להם חמור, ותראה איזה לא מתבייש, ו... מה עשה? אמר, וואלה, אולי הם צודקים, מדברים, אני אעשה כבוד לאישה, נשים אותה לחמור, וזהו, נשתיק אותם. הלכו, פתאום כולם מדברים, תראה, רק התחתנו, איזה סמרטוט היא עשתה אותו. היא על החמור, והוא, תראה, טמבל הזה הולך, איזה סמרטוט, הוא שמע ככה, היא שמע ככה, אמרה לו, כפר עליך, בוא נתחלף מהר. טוב, התחלפו, הוא על החמור, היא הייתה למטה. המשיכו ללכת, מה אמרו? תהיה אותו התחתנה כבר שפחה. איזה סמרטוטיאד הזאת. בואי נה, זאתי, תראה מה זה, מסכנה, הזאת הולכת לסבול כל החיים. הוא שמע ככה, אמר לה, טוב, יודעת מה? תעלי לחמור. עלתה לחמור, התיישבה על החמור, והוא על החמור, הולכים על החמור. מסכן החמור אמרו, אין להם רחמים על החמור. עכשיו היא התיישבה מאחורה, אין להם רחמים על החמור, איזה רשעים. חמורי כה קטן עולים עליו, תראה מסכן החמור סובל, תנו לחיות לחיות. רק ככה מה אמר לה? טוב, אם זה ככה, בוא ננסה אחרת, אולי הדעת, אולי הכובד שלי, אולי... טוב, אתי מקדימה, אני אהיה מאחורה. הלכו, אמרו לו, פשי, זה לא מתבייש, רק התחתן, תראה איך הוא יושב מאחורי, איזה לא יפה, איזה לא צנוע, תראה איך הוא מרגיז. אמר הדעת, מה טוב, בואי נרד מהחמור, ירדו מהחמור, אתם לא תאמינו. כל העיר אומרת, תראה איזה, יאללה. תראה את זה, איזה משוגע. אמרו, תראה איזה משוגע, סתכל איזה משוגע, יש לו חמור, והוא ואשתו הולכים, זה לא חמור אחד, זה שלושה חמורים. אומר המדרש, מה שלא תעשה, ידברו עליך. מה שלא תעשה, תמיד ימצאו מה להגיד עליך. למה? כי כשמסתכלים עליך, ואתה שווה ערך, ואתה, ידברו עליך. וזה מתי לא ידברו עליך? שאתה לא שווה כלום. אמר לי פעם אלי יוחנה, היינו בהפועל כפר סבא, זה היה, בשנה שהוא השאיר אותם ליגה. היינו, משהו הגיע, שאלי תביב החתים אותו. אז הוא אמר לי במשרד שם אחרי האימון, הוא בדיוק יצא מקלחת, ואני חיכיתי לו בחוץ, שיסיים ככה, נכנסתי אליו, לא אשכח את היום הזה, לא אשכח מוסר לכל החיים.
והיה איזה כתב אחד שהיה מפרק את אלי יוחנה כל הזמן בעיתון. אמרתי לו, אלי, שמע, אני לא אשתוק לו על זה, אלי, אני לא אשתוק לו על זה, אני מוכן, אני... אלי, עזב, רונן, עזב. והוא כל, ארי, כל, היום הוא כבר לא כתב בעיתון, הוא משהו אחר, אבל הוא היה מתנכל לאלי, כל שבוע משהו חדש על אלי. ראה את אלי שם, אלי עשה ככה, אלי, כל שבוע מפרק את אלי. לא עוזב את אלי מקטנותו של אלי, קטנותו בגיל, גדלותו במשחק, לא עוזב את אלי בשקט. ואז אלי הרגיע אותי. זה מוסר לכל החיים למדתי. אמר לי, רונן, אתה אוהב אותי? תקשיב. אני מת עליך. טוב. תתחיל לדאוג לא שמדברים עליי. בסדר? אמרתי לו, למה? תתחיל לדאוג שמפסיקים לדבר עליי. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, שאם יפסיקו לדבר עליי, סימן שאני כבר לא שווה כלום. תתחיל לדאוג שמה. אומר, כל עוד מדברים עליי, סימן שאני שווה משהו. אם יפסיקו לדבר עליי, סימן שאני לא שווה כלום. אז אם הוא מדבר עליי, תשמח, שחרר, עזוב אותו, הוא לא שווה את זה. כל עוד אני קרא בבוקר ואני רואה כתבה חדשה עליי, אני שווה משהו. יש לי עניין, יש בי עניין. ככה אמר לי אלי אוחנה. מדבר איתכם לפני 15 שנה בדיוק. ממש אחרי 4 חודשים, הוא כבר היה אצלי בחנוכת בית. מדבר איתכם עד בדיוק 15 שנה מהיום. אמר לי, מה אתה, אל תכעס, אל תעזב אותך, עזב. מדברים על אני שווה. אלי נשמה, תאורה אלי. אלי איש טוב. אלי איש עם הרבה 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 מוסר בחיים. אלי זה אחד שעשה הרבה טוב להרבה אנשים. תמיד דברי. אריק, מה שאתה תעשה, ידברו עליך. אז לפחות אתה עושה באמת טוב. שעכשיו הקדוש ברוך הוא סוף סוף יצחק ויחייך ממך. ואחרי 120, כן ידברו עליך. אבל על הדברים הטובים שעשית בחיים שלך. שכל דבר יהיה בעזרת השם אצלנו סנגור ולא קטגור. ברוכים יהיו בעלי הבית הזה. מזמין השיעור. דביר, השם יברך אותך בכל הברכות. יברך את כל הבית הזה. בכל הברכות שבתורה כולה. כל אשר תעשו קדושה בתורה תצליחו. אריק. אהוב שלי, אריק אברג'ל, איש שאני אוהב, מעריך, מוקיר, איש באמת באמת בשבילו הארגון הזה, הוא ואת עלית על כולנה. אז אני רוצה להגיד לכם פה, בפני אריק, שהוא באמת כמו אחי, בפני דביר, מזמין השיעור והערב פה. תודה רבה על הבמה שניתנה לי, תודה רבה על כל הדברים המתוקים והטעימים, שבעזרת השם בבית שלכם תמיד תהיה הקורונה, רק בירה, ושבעזרת השם, כל אשר תעשו, תצליחו, שהכל יהיה בקדושה ובטהרה, ושכל דבר ודבר יהיה סנגור שלכם, מעתה ועד עולם, ולא קטגור לעולם, אמן ואמן. קהל קדוש, מי שרוצה להזמין שיעורים בבית 05-297-7-10-33, או 054-55-66-028, או 050-63-222-63. קהל קדוש, אני מודה לכם שהייתם, מודה לכם שנשארתם, שמעתם, השתתפתם בשיעור, ובאמת, באמת, באמת, תודה על ההזמנה, על העזרה לארגון, על הנתינה, על החסד הגדול כדי שנמשיך להגדיל תורה ולהדיר ולהמשיך את המהפכה הזאת, את התעשייה הזאת, את הנתינה הזו לעם, באמת לשם שמיים, בקדושה בטהרה, יום-יום, כמעט כל היום. יש לי בית. שאלת, הבן שלך ישן אצלנו לא פעם ולא פעמיים. שאל אותו עם אבא שלו, עם אבא ש... עם אבא, אם אני נמצא בבית. אני, הבית הזה, הוא שבת וחגים. אני לא יודע איך נראה הבית, אני לא נמצא הבית. אני נמצא הבתים של אחרים. בזכות אנשים כמוכם שתומכים בארגון הזה, ועוזרים לי להמשיך להגדיל תורה ולהדיר, כדי שנציל את האנשים החסרים להשלים להם, ואת הירודים להעלות להם. מי שרוצה להתעדכן בשיעורים שלנו, מי שרוצה להתעדכן... תשאלו אותי. לא, מי שרוצה להיות מעודכן בשיעורים שלנו, ולקבל ישירות, להיות מחובר לערוץ טלגרם, או לקבל לוואטסאפ עדכונים, ירשום טלפון שנתן לו, ישמור בזיכרון, ישלח הודעה, צרפו אותי, יצרפו אתכם. זה 050... שנייה. 050-63-222-63, לכו הודעה, צרפו אותי, שם ועיר, ולשמור בזיכרון, יצרפו אתכם.
בסדר? רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.